בימים האחרונים שאויבינו לא יטעו בנו. הוויכוח הפנימי בישראל לא ימנע מאיתנו לפעול נגדם בכל מקום ובכל עת שידרש. כולנו, בלי יוצא מן הכלל, מאוחדים בזה. אין לנו שום עניין לשנות את הסטטוס קוו בהר הבית. אנחנו קוראים להרגעת הרוחות, ואנחנו נפעל בתקיפות נגד קיצונים שנוקטים שם אלימות. באשר לתוקפנות עלינו מהזירות השונות, אנחנו נקה באויבינו, והם ישלמו מחיר על כל מעשה תוקפנות. אויבינו יגלו שוב שברגעי מבחן, אזרחי ישראל עומדים מאוחדים ומלוכדים, ומגבים את הפעולות של צה"ל ושל שאר זרועות הביטחון כדי להגן על מדינתנו ואזרחינו. תודה רבה וחג שמח. كنا بالضيعة والعالم انه ناطره حتى يرد الاسرائيلي كرمال رموا عليه من هذه المنطقه رموا عليهم صواريخ كرمال اللي عم يعملوا بالاقصى الاعمال العنف والضرب للمصلين داخل المسجد الاقصى.